שלום אנשים, מי שראה את הסרטון הקודם יודע למה אני מופיע, אז יאללה בוא נתחיל. אפחריסטו, את אותו, פה מחיקני עלינו. אפחריסטו, את אותו, פה מחיקני עלינו. לאו, למה השירים ביוונית תמיד נשמעים כל כך טובים? כל החברים שלי יודעים את ברצלונה, ריאל, מילאן, ותמיד צוחקים עליי שאני אוהד קבוצה שמשחקת, הוא שיחק לפני כמה שנים בליגה השלישית ביוון. הרבה אוהדים מחזיקים באהבה לשתי קבוצות. האחת מקומית, כזו שגדלו עליה מבית והלכו אחריה ברחבי הארץ עוד מילדות. ועוד אחת, כזו שאוהדים מרחוק, דרך המסך. תרשמו בתגובות את מי אתם אוהדים בארץ ואת מי אתם אוהדים בחול. בדרך כלל זה יהיה מועדון פאר, עטור תארים ותקציב, שהסגל שלו מתהדר בשמות גדולים ומוכרים. אבל לא במקרה של ארז הקטן. הוא גדל כאוהד מכבי תל אביב, ועם השנים בחר דווקא באריס סלוניקי להיות קבוצתו השנייה. אני אוהב את אריס עוד משהייתי ממש ילד קטן, באזור גיל 4-5-6, הם היו אחת מהקבוצות הכי גדולות באירופה בכדורסל, עם המאבקים האגדיים, עם מכבי. ולפני פתאום 12 שנים, אני טסתי לטיול הראשון של סלוניקי. באתי לדרבי שלהם נגד פאוק, ואיך שנכנסתי ליציע, כולם שפקו אותי, קיבלו אותי ממש אליהם, ומאז התאהבתי. יש לנו פה חולצה מניצחון שלהם בפאוק. החולצה באמת הראשונה שקניתי, משחק הראשון שהייתי בו. ככה אני בא למשחקים של מכבי. זה קח איתי לסלוניקי. הסיפור הלא שגרתי של ארז מקבל תפנית עכשיו, עם ההתמודדות הכפולה בין אריס סלוניקי ומכבי תל אביב במסגרת מוקדמות הקונפרנס ליג. מפגש של הראשונה מכריח את האוהד הצהוב לבחור. מי אתה יותר אוהד? מכבי. חד משמעית. מכבי. למה? יש את האישה ויש את המאהבת, אני בוחר באישה. הייתי איתם בכל הארץ, טס איתם גם מכבי לאירופה, עכשיו יצא לי גם תפיסה טובה, כי גם עם אריס אני טס לאירופה, והפעם אני בבית, אז יוצא ממש טוב, והטיסה שלי מכבי זה לסלוניקי, לבית השני. ברגע של ההגרלה, אני לא ידעתי איך להגיב, לא ידעתי לשמוח, להיות עצוב, כי אני בווין ווין שקבוצה אחת תעלה, אבל אני גם בלוז לא שקבוצה אחת לא תמשיך איתנו. וואו, שפרו זה נוראי. חשבו שהקבוצה שלכם בארץ, תפגוש את הקבוצה שלכם בחול. מי תעודדו? תרשמו בתגובות. השנה ביוון היה מקרה מאוד מזעזע שאחד מאוהדי אריס, שילד בן 19 נרצח, ילד בשם אלקיס קבאנוס, נרצח בגלל שהוא אוהד אריס. ואיך ששמענו על המקרה, ישר משחק יורוליג אחד אחרי זה בכדורסל, אני והחברים עשינו שלט לזכר אלקיס. כתבנו, כולנו מחזקים את אריס, ושיהיה זכרו ברוך של אלקיס. שלט פשוט התפרסם בכל יוון, הוא באמת באמת קירב בעונה מועדונים, ואוהדים מאוד מחכים לנו לקבל אותנו בזרועות פתוחות וחמות. המחווה המרגשת חיברה בין הקהלים, אבל עם כל הכבוד לידידות ביציע, במגרש מצפה לנו קרב ספורטיבי. על פניו, מכבי מגיעה עם יותר ניסיון במעמדים הללו, כשברקע גם דיווחים על חזרתו האפשרית של ערן זהבי לקר הדשא, אבל אם תשאלו את ארז הקטן, אל תמהרו להספיד את היוונים. יש לנו נטייה לזלזל פה בקבוצות מיוון, והמשחק עכשיו גם של חיפה נגד אולימפיאקוס נראה לי גם בכלל עושה פה בלגן, כי אולימפיאקוס נחשבת הקבוצה הכי גדולה ביוון, ועם חיפה פה נתנו להם 4, אז נראה כאילו, יאללה, אז מי זה אריס סלוניקי, אבל אני חושב שכבר השנה אריס קבוצה הרבה יותר טובה מאולימפיאקוס. זה יהיה באמת מוזר, כי אני בטוח שלפעמים אני אצא לי קצת לשיר עם האוהדים שלהם ביוונית, שאני אשמע איזה שיר שלהם, אני אשיר אותו קצת ביוונית, אבל אני מכבי 100% שם בסיפור הזה, לדחוף אותם לניצחון, לעבור שלב. זה ההתלבטות הגדולה שלי, מה ללבוש ביום חמישי, את המכנס של מכבי או את המכנס של אריס. אני נראה לי, אקח את זה. טוב, אז כן, הגענו לסוף הסרטון, תשימו לייק ועוקב לעוד סרטונים כאלו, תודה רבה שצפיתם, ואני מצטער שאני מופיע, אתם כבר יודעים למה אני מופיע, טוב, אז יאללה.